הם כל הזמן היו צמודים אלינו. גם את עשית כושר. כן, קצת. מה המחבלים אמרו שאת עשית כושר? אמרו לי בראבו, שזה חשוב מאוד שאני עושה את זה. הם הצטרפו כאילו? הם גם עשו כושר? לא. אבל כן היו הורדות ידיים. כן. את ואני עשינו, ואז אני ניצחתי אותה. בגלל שהגם כל הזמן עושה כושר, אמרו, רגע, אם חי ניצחה אותה, אז בוא נעשה איתה. ואז אחד מהם היה צעיר, עשה איתי הורדת ידיים, אבל הוא הביא מגבת. למה כדי מגבת? לא... כי אסור לו לגעת בי. אישה היא מאוד... אישה היא קדושה שם. אישה היא מלכה. היו עושים לי שיחות איך לשמור על אגם. הסברנו להם שגם אצלנו לפעמים כן יש שלאדם יכול להיות חבר, או יכולים להיות לה כמה חברים לפני שהיא תתחתן. אני אפילו מעודדת את זה, שהיא תתנסה, שהיא תכיר, לפני שהיא אצלה מוסד הנישואים. אבל היינו מתאמתים על זה. כן, גם אמרו לי, אנחנו מחתנים אותך בעזה. את בעזה, את מתחתנת. אנחנו נמצא לך גבר בעזה. הם נתנו לה שם מאוד יפה. שם ערבי מאוד יפה. סלסביל. זה מים, זה כתוב להם בקוראן, מים מתוקים כזה. מתוקים. עכשיו אמרתי לו שזה קטע, כי השם שלי בישראל זה אגם.